בוקר טוב ושלום לכל הצופים. אה, חג שמח, שבת שלום. אנחנו פה בשרשרת גברים 555. אני גילי שלג, והיום אני שמח לארח את אברי ברקת. אברי ברקת, בוקר טוב. בוקר טוב, וואו, איזה כיף, איזה התרגשות שאתה מראיין אותי, גם במיזם המקסים הזה, וזה אתה, איזה כיף, אנחנו חברים כל כך הרבה שנים, הולכים דרך משותפת ביחד, גם כמנחים, גם כמטפלים, או מלווים אנשים בדרך, ובעמותה, אז זה ממש סגירת מעגל מאוד יפה. יפה, אז באמת כמו שאברי אמר, אני ואברי, ההיכרות שלנו היא כבר ארוכת שנים, ואנחנו באמת טוענים כבר מעל ל-30 שנה, אנחנו חברים, אנחנו צועדים דרך די דומה, ותמיד אנחנו מחוברים בצורה כזאת או אחרת, ובאמת נפל בחלקי הזכות לראיין אותך היום פה ולשמוע קצת מי אתה, אברי ברקת. אז באמת השאלה הראשונה שאני רוצה לשמוע אותך, זה אני יודע איך להציג אותך, ואני אשמח לשמוע איך אתה היית רוצה להציג את עצמך. אז, מי אתה? אז אני... אז אני בן אדם של גם וגם. יש בזה חסרונות ויש בזה יתרונות. יש לי גם קריירה בהייטק של הרבה שנים בתחום של אבטחת מידע, אבל לפני 10-12 שנה בערך יצאתי למסע של גילוי, הלכתי ללמוד כל מיני דברים, אימון, ואחר כך טיפול ופסיכותרפיה גופנית ועוד כל מיני שיטות טיפול, ואחר כך הנחיית מעגלים. ו... ואני גם מודה שאני מסתכל עליך, אתה בן אדם שהוא מוביל, ובגלל שאנחנו חברים קרובים, אז קיבלתי השראה המון ממך ומעוד חברים בדרך. הגענו ביחד בזמנו לשיבה, לעמותת דרך גבר, וגם אה, לקחנו שם תפקידים וגדלנו שם, וגם קיבלתי המון השראה מחברים שהכרתי שם, שהם גם מטפלים והם מלווים והם עושים כל מיני דברים שעשו לי חשק. ואז הלכתי ללמוד, והיום, בשש, שבע שנים האחרונות, אני מטפל, מלווה גברים בעיקר. בהתחלה הייתי מלווה גם בעיקר נשים, בעצם זה היה כזה באופן מוזר, אבל היום אני מלווה בעיקר גברים וזוגות, אה, להתחבר לעצמם, להתחבר לגבריות בריאה. אני בעצמי עשיתי דרך, עושה עדיין דרך, וגם יש לי מעגל גברים קבוע. המעגל נקרא להיות הגרסה הטובה ביותר של עצמך. שם כזה כללי וגנרי, אבל התחברתי אליו, ובארבע שנים האחרונות יש לי את המעגל הזה, מחזור עשירי כבר. ממש כיף ומרגש לפגוש כל פעם 12 גברים חדשים שבאים לעשות דרך. אני רגע אעצור אותך, אני רוצה שתיתן לנו אבל קצת יותר מעצמך, לא רק מה עוד אתה עושה, כאילו, תן לנו, אנחנו רוצים להכיר אותך, מי אתה, מה עוד אז אתה אני עובד, אבא מה למדת. לשלושה, יש לי או, שלושה ילדים, תאומות ובן. אני גרוש כבר 6 שנים. גם נפרדתי לא מזמן ממערכת יחסים פרק ב' של 5 שנים, שזה גם משהו שאולי נדבר עליו ואיך זה השפיע עליי, נדבר עליו בהמשך. כן? ו... וכאמור, אני גם מלווה גברים היום אחד על אחד, גם בטיפולים של נשימה, גם בפסיכותרפיה, גם בעבודה רוחנית והתפתחות, וגם מנחה מעגלים וסדנאות. בנוסף לזה אני גם מתפרנס ממשרה בהייטק, צריך גם מעניין להתפרנס. שזה הדבר האחרון שאמרת, אפילו התנעת את העניין הזה שאתה, ואני גם עובד בהייטק. כן, אני לא מתבייש להגיד שהעבודה בהייטק היא סבבה, היא מפרנסת, אבל התשוקה שלי היא לא שם. היא לא שם, לא בגלל שזה לא עבודה כיפית, כי זה עבודה שהיא עם פחות נשמה, זה יותר לפרנסה, זה יותר, כן, זה עשייה של פרנסה, מה לעשות? כשאני אחרי טיפול, כשאני פוגש גבר אחרי טיפול, שבא אחרי איזשהו קושי עם האישה, ואני הולך איתו את הדרך, ונותן לו, ואני שומע אותו ומקשיב לו, ונותן לו נראות, ובסוף הוא יוצא עם עיניים בורקות,
שם התשוקה שלי. או במעגל שאנחנו מדברים על מיניות, על אינטימיות, על התשוקה שלנו בחיים, שם באמת אני עף ונהנה, אבל אני גם מכבד את העבודה בהייטק, אוהב אותה והולך איתה בשנים האחרונות. ותודה לאל שיש גם וזה, גם מזה וגם מזה, גם אש וגם רוח וגם חומר וגם אדמה ומים, יש מהכל. יפה. אז אני רוצה לקפוץ איתך ישר אולי למים העמוקים. אה, אני יודע שאתה בא ממשפחה מרובת ילדים, אתה אחד מתוך 8 גברים, אתה בעצם אח הצעיר מתוך 7. 7, אוקיי, סליחה, ובעצם מאוד מעניין אותי אם הדבר הזה, איך זה השפיע עליך, לגדול בבית גם עם הרבה אחים וגם מלא סכרים, האם זה קשור לדרך שלך היום? כן, אני בהתחלה לא ראיתי את זה, רק אחרי זה בדיעבד הבנתי את זה, שאני בעצם, אני הבן הצעיר של 7, אנחנו 7 אחים, אני האח הצעיר, יש לזה תסמונת לאח הצעיר, אני תמיד הייתי הכי קטן, תמיד הסתכלתי למעלה על האחים שלי, ובאיזשהו שלב החלטתי שאני רוצה להיות זה שמוביל ופורץ, וכאילו עושה איזשהו תיקון וריפוי למקום הזה, וכן, הובלתי, והנה כשהגעתי לעמותת דרך גבר, אז לאט לאט התברכתי שם, ונהייתי באיזשהו שלב יושב ראש העמותה, תכף נדבר גם על העמותה קצת, וגם במקומות שבהם, כמעט בכל מרחב, יש בי איזה משהו שרוצה להוביל ולהשפיע, אולי גם בגלל הצורך הזה של להוכיח שאני כבר לא האח הצעיר, אלא יש לי את העוצמה שלי, ואני לא הקטן. זה מעניין. ומעבר לזה, זה, זה חשף אותי להמון סוגים של גבריות. יש לי 6 אחים שיהיו בריאים בלי עין הרע, וכל אחד מהם, יש לי 3 אחים דתיים, אחד חצי דתי, אחד חילוני כמוני, ולכל אחד יש את הגבריות שלו, את הגבריות יותר רכה, יותר אסרטיבית, יותר אפילו כוחנית קצת, אז זה לימד אותי המון, וכשהפכתי להיות מטפל, זיהיתי הרבה מהארכיטיפים האלה של האחים שלי, בדברים שמגיעים אליי. אז זה היה לי מאוד מעניין. גם במעגל הגברים זה קורה. יפה. אז מכיוון שאני מכיר אותך, אתה באמת דמות שהיא מאוד בולטת בכל מרחב שאתה מגיע, אתה לא מאלה שנעלמים במרחב, אתה אחד מהבולטים, לא, כאילו אתה איכשהו באיזשהו שלב נהיה דמות מרכזית, וזה לוקח אותי באמת לשאלה הבאה, מתי הבנת שאתה רוצה להחזיק מרחב לעבודה עם גברים? מה הוביל אותך לזה? וכמובן זה מתייחס גם למה שדיברנו, האם זה קשור לזה שאתה בא ממשפחה של גברים? אז זהו, אז דיברתי על זה קצת. כן, זה כן השפיע עליי באיזושהי צורה. אה, עולם הנפש תמיד עניין אותי. יש לי אח שהוא פסיכולוג, עוד אח עובד סוציאלי, זאת אומרת, יש לנו את זה במשפחה, היכולת להקשיב, להכיל, להתבונן. זה תמיד עניין אותי, וכשהגענו, אבל רציתי להתפרנס, התחלתי ללמוד בכלל רפואה סינית בצעירותי, אחרי שחזרתי מטיול במזרח, שם גם פגשתי אותך לפני 30 שנה בפיליפינים, אה, ואז חזרתי והתחלתי היה לך ללמוד שיער רפואה ארוך, אז סינית. אני זוכר. כן, היה לנו שיער ארוך, שנינו אהבה ממבט ראשון, בורקאי לגמרי. בפיליפינים. אבל כשחזרתי לארץ, טוב, צריך להתחיל את החיים, הלכתי ללמוד רפואה סינית, והבנתי שרגע, מה זה? זה היה עוד ממש בחיתוליו כל הנושא הזה, ואני זוכר איזה שיחה עם אחי הבכור. שאלתי אותו, מה לומדים? הוא אמר לי, לך תלמד מחשבים, זה מה שהולך היום. באמת, אז בדיוק התחיל ממש העולם של המחשבים, ו... והלכתי ללמוד הנדסת מחשבים, והמשכתי בדרך, קצת יוגה פה, קצת מדיטציה, פה איזה סדנה, אני זוכר עשיתי סדנה של ניסים ממון, ועוד כל מיני סדנאות כאלה, אבל הדרך שלי הייתה דרך אה, רגילה של הייטק, של לימודים, של אוניברסיטה, ותמיד זה עניין אותי.
ואז, לפני בערך 15 שנה, 16 שנה, באת אתה, איזה קטע, באת אתה ואמרת, תקשיב, רחלי המליצה לי על איזה אירוע של גברים, שיבה, בוא נלך, מה יכול להיות? ובאנו ושנינו התאהבנו, את והשאר זה האמת באמת, שאמרתי לך, תבוא איתי, כי אני מת מפחד ללכת לבד. כן, אני גם לא הייתי הולך לבד. זה באמת אז היה ממש מוזר, פסטיבל רק של גברים, אז היינו הולכים לפסטיבל בראשית ובומבמלה וכל מיני סדנאות שהן מעורבות. מי הלך לסדנה רק של גברים? משם כבר הקמנו ביחד מעגל גברים ראשון, לפני 12 שנה, אם אתה זוכר, שצירפנו מלא חברים וכל אחד הנחה, והתחלנו בעצם להיכנס לעולם הזה, וזה עניין אותי, ראיתי שיש לנו, אנחנו הגברים, המון עניינים שהם בעיקר גם לא מדוברים, אם זה בגלל בושה, ואם זה בגלל ההסללה, שאנחנו צריכים להיות חזקים, ואסור לנו להראות פגיעות, והבנתי שאני, את הדרך ריפוי שלי צריך לעשות גם, גם ללכת ללמוד, ללמוד טיפול וללמוד ליווי וללמוד הנחיה, ודרך זה אני גם ארפא את עצמי. וזה מה שקרה. וקיבלתי כמובן השראה, כמו שאמרתי, גם ממך ומעוד חברים טובים ויקרים, שכבר היו צעד אחד לפניי בדרך ולמדו והנחו. והיום אני ממש גאה להגיד, גם שאני מטפל מעולה, מטפל טוב, כי הרבה מהמקומות שדברים מגיעים אליי, אני עברתי, אני לא אף פעם ילווה מישהו שאני לא מכיר את העניין שלו, את הקושי שלו, את האתגר שהוא נמצא בו, וגם זוגות שמגיעים אליי, עברתי מערכות יחסים, וכן, זה הריפוי שלי, ללכת עם גברים בדרך ולתת להם יד, זה הריפוי של כולנו בעצם. אני חייב להתוודות ולהודות שאברי לא רק סתם אומר על עצמו, אני שלחתי לאברי לא מעט גברים, וללא ספק אתה מטפל טוב, ואתה מביא אנשים למקומות מאוד מאוד עמוקים, וחשוב לציין את זה, וכל הכבוד לך באמת. אני רוצה תודה. להמשיך איתך בעניין הגברברים. בעבר כיהנת כיושב ראש עמותת דרך גבר. מעניין אותי לדעת איך אתה רואה, זה היה לפני לא מעט שנים, אני לא זוכר לפני כמה שנים, אבל זה היה כן, זה לפני. 8 שנים. אז מעניין אותי לדעת איך אז, שהיית יושב ראש העמותה, איך העמותה הייתה נראית, ואיך אתה היית נראה, ואיך היום העמותה נראית, ואיך אתה נראה היום. כאילו כחיבור ישיר לעשייה הזכרית שלך. כן, שאלה מעולה. אז כן, אז בזמנו העמותה הייתה יותר צנועה, היינו בערך אירועים של 100-120 גברים, אה, ונבחרתי להיות היושב ראש, הצעתי את המועמדות שלי להוביל, היינו צוות של 3 מזכיר, ואני הייתי יושב ראש וגזבר וועד, ולאט לאט התחלתי לגבש בעצם את כל המערך של העמותה. אה, בסופו, אחרי 4 שנים, הייתי 4 שנים יושב ראש, שזה הרבה. דרך האירועים שהיו, לאט לאט יצרנו נראות במדיה, אספנו תפקידים, התווספו אלינו אנשים. בעצם מעמותה צנועה, בסופו של דבר אחרי 4 שנים, העברתי את המושכות ליושב ראש שבא אחריי, עמותה שכבר מוכרת, שכבר לא, אין איזה פחד להגיע אליה כי זה רק גברים. אפילו היינו בפריים טיים, כשאני ממש הייתי בתקופת מעבר, הגענו האירוע האחרון שהובלתי, היה בחדשות, חדשות ערוץ 2, שהיה עלינו כתבה יפה ומפרגנת, ואני ממש גאה מאיך שזה התפתח. מאז היו עוד 3-4 יושב ראשים שקידמו את העמותה, וכל אחד הביא את האיכויות שלו, והיום, תכף אני אדבר גם על עצמי, איך הייתי אז ואיך אני היום, והיום העמותה עם אילן היקר, שהוא היושב ראש כיום, היא כבר מוכרת, היא כבר מגיעים מאות אנשים, מנחים מכל הארץ וגם מהעולם מגיעים להנחות אצלנו. עדיין זה לא הפסטיבלים של נשים, שזה אלפי נשים לפעמים מגיעות, אבל אנחנו כבר שם דבר, ואנחנו מובילים הרבה תהליכים של התפתחות גברית בארץ, ואני ממש שמח על זה שהיה לי את התקופה שבה גם אני תרמתי, ואני אגיד משהו על עצמי שהייתי אז הייתי נורא
עוד עסוק באיך אני מול אנשים, והיכולת שלי להוביל, ולמדתי המון מהמקום הזה שהובלתי, והחלטתי וקבעתי תהליכים, והיום זה ביסס אותי גם כאדם שמרגיש בטוח בעצמו, ביכולות שלו, בידע שלו ובהובלה שלו. ללא ספק גדלתי, וללא ספק כל מי שלוקח תפקיד בעמותה, ואני רואה את זה היום עם חברים טובים שלנו, גדל, לומד וגם נהנה מהעשייה הזאת, עשייה עם שליחות. יפה, יפה. כיף לראות את התמיכה שלך ואת התמיכה של העמותה, ואיך זה כל החיבורים ואת הדרך, וללא ספק נראה לי ששנינו צריכים להגיד תודה אחד לשני ולעמותה לגמרי. שתמכה בנו ונתנה לנו דרך מטורפת, וזה מגניב ומעניין שתוך כדי שאתה מדבר אני רואה את הנקודות שזה פוגש אותי, ואני אומר וואו, בוא'נה, באמת איזה זכות יש לנו שהגענו לדבר הזה וביחד בכלל. אז והיום תודה. אתה מראיין אותי, זה הסגירת מעגל היפה הזאת כן, לגמרי. שנוצרה פה. אז מעניין אותי עוד דבר, בתור איש רגיש שכמוך, אה, איך אתה תופס אה, גבר חזק ובטוח, ואיך אתה מסתכל על גבר, לא אגיד, גבר רגיש ופגיע, ואחד אפילו שלא יודע, כאילו, כשאתה פוגש את שתי הדמויות האלה, תן לי רגע את הנקודת מבט שלך על הדבר. שאלה מעולה. אני אגיד לך, כמו שאמרתי בהתחלה, אני גם וגם. יש בי גם את הרגישות ככה גיליתי, כן, בדרך, בהתחלה הייתי יותר רך ומכיל, מכל מיני סיבות, ולאט לאט גם פיתחתי את היכולת להוביל, ואת העוצמה, ואת החוזק, והיום אפילו את האסרטיביות, עד אפילו יכולת להיות בעימות, מה שפעם היה לי יותר מאתגר. ו... וכשדברים מגיעים אליי, אז לפעמים אני מזהה שהם צריכים יותר באמת לגדל את האסרטיביות שכבר קיימת בהם, אבל הם קצת הצניעו אותה או הדחיקו אותה, והרבה פעמים דברים מגיעים אליי כבר כוחנים עם הגנות מאוד חזקות, ואז אנחנו ביחד חוקרים איך להיות רך ומכיל ולאפשר פגיעות, כי בעצם מה זה גבריות? גבריות בריאה, דויד דיידה דיבר על זה, ואנחנו מדברים על זה לפעמים גם בסדנאות, שיש את הגבר הדור הראשון, שהוא גבר של פעם, הגבר הכוחני, זה האבא שלנו, אבא שלי, אבא שלך, זיכרונם לברכה, שהם למדו לפרנס ולהוביל, ולא מתעסקים עם יותר מדי רגשות, ואם יש לך איזה קושי, אתה פשוט מדחיק אותו באיזה חדר בבטן, וממשיך הלאה. ובשנים האחרונות אנחנו רואים גם את החיבור ללב, גברים מתחברים ללב ולרגשות, ולומדים לבכות, ובעצם השילוב המוצלח זה בעצם לשלב את שניהם, כי יותר מדי מזה זה גם לא בריא, ואז אתה קצת מוצף כל הזמן ומאבד את העוצמה ואת היכולת להוביל דברים, ולהיות רק מוביל וחזק עם הגנות, זה גם לא בריא, כי אתה מאבד בעצם את המשמעות של החיים, שזה להרגיש, להתחבר, לייצר קשרים בריאים, ולא להיות מופעל מכל דבר. והיכולת הזאת היא גם נס והיא גם קסם. אני רואה את זה היום מול הילדים שלי, אני רואה את זה היום מול המין השני, אני רואה את זה בזוגיות. איך בעצם היכולת גם להוביל, גם להיות חזק, גם לעמוד על שלך, גם לדעת מה אתה רוצה, והיכולת גם להרגיש ולגלות אמפתיה ולהיות בהכלה ולוותר, יוצרים בעצם איזה איזון מאוד בריא בהתנהלות שלנו בעולם. אז זה נקרא גבר דור 3, מה שדויד דיידה מדבר עליו. דויד דיידה זה זה מה גאון שאנחנו רוחני. רוצים להיות. כן. תמיד אנחנו הולכים את הדרך, לומדים, אנחנו הולכים לאנשהו. והמגדלור שלנו זה באמת להיות הגבר דור 3 הזה, שגם במעגל דברים שלי, אני מדבר על זה, הגרסה הטובה ביותר של עצמך, זה אומר כל יום להשתפר במשהו. בזוגיות, במיניות, באינטימיות, בחברות, בתשוקה, בפרנסה, כל יום קצת לגעת באיזשהו נושא,
דווקא אני רוצה להגיד משהו ששמעתי השבוע מעניין. לפעמים טוב להתמקד בנושא מסוים ולא להעמיס על עצמך מלא דברים. אתה רוצה לשפר את התזונה, תתעסק בתזונה לתקופה מסוימת. אתה רוצה לשפר את הגבריות שלך, את המיניות שלך, את היכולת שלך לתקשר עם האישה, תתעסק בזה ותן לזה פוקוס, ואל תתפזר, אני רוצה להיות טוב בהכל. אה, אבל כן, כל פעם אנחנו משפרים איזשהו תחום וגדלים. אז איך מדהים. אומרים? אהו, אהו, יפה. אפשר לצלול איתך קצת יותר לעומק ולגעת בדברים יותר אישיים? בטח. אז אני יודע שעברת, וגם דיברת על זה בתחילת התוכנית, שעברת פרידה כואבת, ועברת פרידה של הרבה מאוד זמן, הייתם לא מעט זמן. אה, מעניין אותי לדעת מה למדת על עצמך, ומה למדת על הגבריות שלך. בכלל, איך תראה, זה, איפה זה פוגש אותך היום, הדבר הזה? תראה, אני אגיד שעברתי שתי פרידות בעצם מאוד קשות, ואני בן אדם שמסתובב עם פחד מנטישה בחיים, ובעצם התגרשתי לפני 6 שנים, שם זה היה מיוזמתי, ולפני כחצי שנה נפרדתי גם מבת זוג אהובה, ושתי הפרידות היו קשות, וכל אחת מהפרידות, בכל אחת מהפרידות נשבר לי הלב, אבל זה גם חיזק אותי וחישל אותי. כשאני הייתי בתוך התהליך, לא ראיתי את זה. כאבתי, הייתי מבולבל, פחדתי, אבל לאט לאט אנחנו מתחשלים, ואני, ואני היום יכול להגיד שהלב שלי הוא גמיש, הוא גם חזק מספיק לשרוד פרידה, שינוי, וגם גמיש מספיק להתאהב מחדש, לפתוח אותו, לפתוח את הלב מחדש, להכיר שוב, לבטוח. זה אומנות הדבר הזה. אני פוגש הרבה פעמים דברים שהם בתוך משבר של פרידה. אני כבר מחזיק איתם את המקום הזה של אחרי הפרידה, שהם כבר חזקים, שהם כבר בקשר חדש, שהלב שלהם נפתח שוב, שהם מאמינים שוב, שהם יכולים לאהוב ומתאהבים מחדש, אבל בתוך התהליך זה ממש קשוח. אתה גם מכיר את זה, אתה גם עברת את זה. לגמרי. אה, אני רוצה מספר. להתעכב איתך רגע על הדבר הזה, כי אני חושב שאתה יכול לתת פה מתנה להרבה אנשים ולהרבה גברים בעיקר. בעניין הזה, אתה ציינת שבזוגיות הראשונה אתה יזמת את הפרידה, אבל בזוגיות השנייה, אפשר לשאול? כן, כן, זה היה בזוגיות יותר השנייה מהצד זה היה שלך, זה הרבה היה יוזמה, משותף. בזוגיות השנייה זה היה קצת אחרת, ואני יודע שלגברים יש מאוד עניין עם גם ציינת יש לך חרדת נטישה, אז זה מעניין אותי לראות, אתה יודע, זה יכול לעזור להרבה גברים לשמוע אותך קצת מדבר על זה. כן, אתה יודע, חרדת נטישה זה דבר מאוד, זה מהילדות שלנו, ממש מגיל מאוד מאוד צעיר, הרבה פעמים מתפתח, ולפעמים הוא שקוף ואנחנו מתהלכים איתו בעולם בלי לדעת, אבל זה כן מפעיל אותנו. אז אנחנו בקשרים לפעמים, נהיה בריצוי, ונהיה במקומות שאנחנו לא בוחרים בעצמנו כדי לא להינטש, כי זה הכל מתחיל מהבית, מאימא וכולי. ו... והיום כשאני רואה את זה, גם איך שהייתי בנישואים וגם איך שהייתי בקשר הקודם, אז אני לומד על הדפוסים שלי, ואחד מהדברים שהיום אני עושה, היום אני עובד על עצמי, לא להיות במקום כזה, לא של ריצוי ולא של פחד נטישה, ופשוט לדעת שהכל זה אני מאמין ככה שהכל זה מלמעלה, ונשמות באות לעולם ועושות איזשהו הסכם לתמוך אחד בשנייה וללמד אחד את השנייה. זה קצת אולי נשמע רוחני מדי, אבל זה מה שאני מאמין, וגם פרידה היא חלק מתהליך ודרך שנשמות עושות פה בעולם. אה, אנחנו רוצים להיות מי שאנחנו, בלי פחד. זה בעצם המטרה, להיות מי שאני, ואם לפעמים זה הולך בתוך זוגיות של 40 שנה, מעולה, ואם זה הולך לפעמים רק במערכות יחסים של כמה שנים כל פעם, זה גם מעולה, אבל להיות מי שאנחנו, לא לוותר על עצמנו,
לדעת לפתוח את הלב, לדעת להיות בנתינה, לדעת לקבל, לדעת מה אני רוצה בכלל, לדעת לקבל החלטות, המון המון דברים שלא לימדו אותנו, לא לימדו אותנו בילדות, ואנחנו לומדים לפעמים בבגרותנו, בעזרת כל מיני דרכים, מורים, סדנאות, חברים, השראה, כזה. אז כן. היום אני אגיד משפט שבאמת אמרתי אותו לא מזמן, היום אני עסוק בלאהוב את עצמי, לא בלאהוב את עצמי בקטע אגואיסטי, אלא בקטע של לאהוב את כל החלקים שבי ולקבל את עצמי. וזה מה שאני גם מעביר הלאה ומלמד, גם את הדברים במעגלים וגם את הדברים שבאים אליי לקליניקה. זה בעצם מה שחשוב. מפה אתה רוצה ללמוד עוד דברים, לגדול, זה מקום טוב להתחיל בו. תאהב את עצמך, תקבל את עצמך, ומפה הדרך פתוחה. אהו, אז אברי, בוא נגיד, והיום היית יכול לדבר עם עצמך, עם אברי הצעיר, עם אברי הילד. מה, מה היית אומר לעצמך, ובכלל, מה, מה, מה תגיד לגבר צעיר בתחילת דרכו? בוא נחלק את זה לשתיים. מה היית אומר לעצמך הצעיר? כן, אני אגיד אתה יודע, זו שאלה מורכבת בשני רבדים. קודם כל, הייתי אומר לו, וואלה, הכל יהיה בסדר. תראה איזה יופי, אתה תעשה דרך, אתה תלמד, אתה תכאב, אתה תיפול, אתה תקום, אתה תהנה ואתה תסבול גם. ומצד שני, אם הייתי יכול לבוא כזה, כמו אח גדול, ולהגיד לו, פה תיקח ימינה, פה תיקח שמאלה, אז הייתי אומר לו, תבחר בעצמך. אה, לך, תלמד, תתפתח. כל דבר, תשקיע את הכסף ואת האנרגיה בהתפתחות אישית, אם זה בטיפול אחד על אחד, אם זה בסדנאות, לך תעשה יוגה, לך תעשה מדיטציה, לך תעשה כל דבר שיתמוך בך ויאפשר לך לעשות קפיצות התפתחות, ולא להגיד זה אני, ולא להתפשר גם, לא להתפשר לא אה, על שום דבר, לא על זוגיות, לא על עבודה, כמובן כמה שאפשר, וזה מה שאני אגיד גם לגברים, זה מה שאני אומר היום לגברים. איפה שאתה יכול ללמוד ולגדול, וכשגברים מגיעים אליי זה דבר עבודה שהם עושים עם עצמם, הם באים, משקיעים כסף וזמן, ו, וזה מה שאני אומר להם, לכו, תבחרו בעצמכם, וגם תלמדו דברים שהם חשובים לקשרים, כמו תקשורת מקרבת. תתחברו ללב שלכם, לרגשות, תראו מה מפעיל אתכם, מה האוטומט הזה שמפעיל אתכם, מה הפחדים שלכם, מה התשוקות שלכם, מה הפנטזיות שלכם, מה החלומות שלכם. תעשו את החיים שלכם הרבה יותר טובים, ואל תיתנו להם לעבור לידכם. כזה, מדהים, זה מה שהייתי אומר לילד, ואני היום לא יכול לחזור אחורה להיות זה, אז אני לפחות מעביר את זה הלאה לבן שלי. הבן שלי בן 16, מנסה לפחות כמה שאפשר, וגם לדברים שאני מלווה. מדהים. אברי ברקת, איפה תהיה עוד 10 שנים מהיום? וואו, קודם כל אני מקווה שאני לא אצטרך לעבוד קשה, היום אני מרגיש שאני עובד קשה עדיין, מלא שעות, גם בהייטק וגם בקליניקה. הייתי רוצה לעשות רק דברים שאני אוהב, הייתי רוצה שאני אהיה כבר מסודר כזה, כלכלית, שאני אוכל לבחור לי את 8 מטופלים שלי, ככה שאני מלווה אותם, לצאת לאיזה חודש, חודשיים בשנה, לנסוע לחו"ל, לחיות, די, נתתי, עשיתי, אני רוצה לתת גם לעצמי. אני רואה את עצמי בעוד 10 שנים בזוגיות טובה, מפרגנת, מענגת, מלמדת. אני רואה את עצמי קצת מדי פעם עוזר לילדים, עם הנכדים שלהם, עם הילדים שלהם, עם הנכדים שלי. אני רואה את עצמי בקשר טוב עם גרושתי, כבר היום אנחנו בקשר טוב, תמיד עוד אפשר לשפר, ואני רואה את עצמי בעיקר גם מטייל בעולם. זה סוג של, טיילתי בעולם לא מעט, אבל זה פנטזיה שיש לי הרבה שנים, וזה דורש כסף ודורש אומץ לעזוב הכל ולצאת לטייל, ואני כבר השנה כבר מתחיל להתאמן בזה, ואני השנה הולך להגשים את זה, לנסוע לקוסטה ריקה ל3 שבועות בערך, אז, אז כזה, אז אני כבר מניע את המהלך הזה, די, צריך לחיות.
צריך לחיות ולבחור חיים זה בעצמנו, עכשיו, חביבי. וכמובן גם להגשים את עצמנו ולעבוד ולהתפרנס, אבל גם לחיות ולהתחבר. לא דיברנו קצת על אלוהים, בוא אני אגיד משהו, בסופו של דבר, מה שהחזיק אותי הרבה ועזר לי המון במשברים, בדרך, זה היכולת שלי לדבר עם בורא עולם, כל אחד שיקח את זה לאן שהוא רוצה, אבל האמונה הזאת שיש מישהו שמשגיח עליי, ששומר עליי, שיודע מה נכון בשבילי, נותנת לי הרבה כוח ומאפשרת לי לשחרר שליטה ולהתמסר. אז כזה, אז צריך גם לחיות וגם להישאר מחובר, וזה דורש, זה דורש בחירה, ואת זה אני הולך לעשות. מקסים. אז אני די, נראה לי שנתת לנו פה תמונה מהממת על מי זה אברי ברקת, אבל תבדוק באמת עם עצמך אם יש עוד איזה משהו שאתה רוצה ככה לשים פה במרחב, משהו אישי, משהו, איזה מתנה לגברים, או משהו, יש לך פה איזה דקה, שתיים משנתו של אברי לתת לנו איזה... וואו. אז קודם כל אני רוצה להגיד לכל גבר שרואה אותנו, שאל תישארו עם זה לבד. אני חושב שהמקומות שבהם התפתחתי הכי הרבה, זה התפתחתי ביחד. זה לפעמים דרך טיפול, ולפעמים דרך מעגל, ולפעמים דרך סדנה או שיבה, פסטיבל. אל תישארו עם זה לבד, תבואו. ועוד דבר, אני חושב שחשוב מאוד להתגבר על הבושה, הבושה לדבר, הבושה להניח מקומות שבהם אנחנו מרגישים לא מספיק, להתגבר על הבושה ולשרוף באור את כל הקשיים שיש לנו, את כל האתגרים שלנו, להניח אותם, כי כולנו הולכים בדרך, לכולנו יש אתגרים, אף אחד לא המציא שום דבר, וגם אם עשינו טעויות בחיים, אז יש, כמו, איך אומר אהוד בנאי, אם קלקלת אתה יכול גם לתקן, אז אני מרגיש שלבוא ביחד, להתמך ולהניח את הלב שלנו ואת הקרביים שלנו בחוץ, זה המפתח. משם אפשר להתפתח לכל אחד לכיוון שלו. תלכו לטיפול, תלכו לפסטיבל, תלכו לסדנה, תדברו עם חברים, אל תישארו לבד עם שום קושי שלכם, אם זה גירושים, אם זה התמכרות, אם זה חרדות, אם זה סתם פחד לתקשר ולהכיר חברים ובת זוג. אל תישארו עם זה לבד, תדברו, הכל פתיר. אברי, מה אני אגיד? כל המוסיף גורע. אני חושב קודם כל אני שאתה... רוצה להגיד לך גם עוד דבר אחרון, אני אוהב אותך ואיזה כיף שאנחנו הולכים ביחד דרך ארוכה, מעל 30 שנה, ביחד חלק מהדברים דומים, תומכים אחד בשני, מלמדים אחד לגמרי. מהשני, לומדים אחד מהשני, זה זכות גדולה, ואיזה כיף שאתה גם פה איתי ברעיון הזה. תודה, אני גם רוצה לפרגן לך, אני רוצה להגיד לך שאתה, לא רק בגלל שאני חבר שלך, רק פה עכשיו מרגע להקשיב לך, אני אומר, אתה איש יפה, אתה איש מדהים, אתה איש חכם, אתה איש אמיץ, ואתה מתנה לכל מי שפוגש אותך, אז אני מאחל לך חג שמח, ומאחל לכל הצופים פה, שיהיה לנו חג תודה. שמח, שנתחבר לאור, שנאמין, שנחייך, שנחיה. תודה רבה, אברי, היה אהוב, מרתק. תודה יש. רבה. תודה, ותודה לסטורי 55. אין 5. עליכם. חמסה, חמסה, חמסה. חמסה חמסה. תודה תודה רבה. רבה רבה להתראות רבה. חברים, חג שמח. חג שמח.